העסק מתנהל מצוין. ההזמנות נכנסות, לקוחות מרוצים, אבל האמת היא ששום דבר לא בטוח. בכל רגע נתון אנחנו חשופים למתקפת סייבר, תוכנה זדונית שעלולה להשתלט על מחשבי החברה כגון מתקפת כופר. לחברה עלול להיגרם נזק שיכול ברגע אחד למוטט את העסק. ביטוח סייבר לעסקים מבית מנוע מבטחים הוא הדרך שבה עסקים גדולים וקטנים יכולים להיות מוכנים לאירועי סייבר, והכל בצורה קלה ונוחה. רכישת הביטוח נעשית בצורה דיגיטלית מלאה, ללא צורך במילוי שאלונים ארוכים ותהליך חיתום מייגע. תוך 3 דקות יכול להיות לך ביטוח סייבר מלא, והכי חשוב, ברגע האמת אנחנו נעמוד לצדך. תפוצה על הנזק שנגרם לעסק שלך מהשחתת נתונים, ממתקפת כופר, וכן תפוצה בגין אובדן הכנסות, וגם תזכה להגנה משפטית בפני נזק שיכול להיגרם ללקוחות שלך או לצדדי ג' אחרים, וכן לצוות ניהול משברים שילווה אותך בכל הטיפול באירוע. והמחשבים? אנשי הסייבר שלנו יעזרו להחזיר במהירות את העסק שלך לפעולה, וזאת בכל מקום בעולם, היכן שנידרש, אנחנו נהיה שם. אז כל מה שצריך לעשות זה להיכנס לאתר ולהירשם. תוך 3 דקות תוכל לקבל הצעה מנצחת לביטוח סייבר המותאמת למערכות המחשוב בעסק שלך. וזהו, אתה בטוח. מנוע מבטחים, בטח שאפשר.